היה אספה של עשירים, היה, קוראים לו, החבר של טראמפ. מס וביל גייטס, ושאלו את ביל גייטס, אמרו לו, תגיד לי, אם הבת שלך, אתה תרשה לה להתחתן עם עני, בן אדם עני. אתה עשיר מופלג, אבל הוא אומר, לא, אני לא רוצה שהבת שלי תתחתן עם מישהו עני. ואם יהיה עשיר, בן אדם עני, נותנים לו מיליארדים, יהיה עשיר. אתה תסכים? הוא אומר, לא. אז למה? הוא אומר, הוא יהיה עני עם כסף. אני לא רוצה עני עם כסף, אני רוצה עשיר. ואנחנו עשירים. עשירים זה... בדיוק, הם בהרחבה. השכל שלהם בהרחבה, ולכן לא נופלים, נשארים למעלה. בן אדם שהוא עני, הוא יישאר עני, אפילו עם מיליארדים, ככה מצומצם בשכל שלו. אז מגויים האלה, עד כמה הם גויים, אני מניח שהם גויים, הם מבינים את זה שההרחבה, אומר האמצעי, הרחבה, זה מביא, זה מנטליות, זה לא בגלל הכסף אתה הופך להיות רחב, או אתה מצומצם או אתה עם אופקים רחבים, אז צריך להיות ככה. והחסידות נותנת לנו אפשרות להרחיב את העניות שלנו, לצאת מהזוטות ולהיכנס לגדלות. מגויים לומדים את זה. הוא אמר, לא רוצה, אני רוצה עשיר. לא אכפת לי שיהיה לו כסף או לא כסף בפועל, העיקר שהוא יהיה עשיר בדעת. וזה המסר של הלילה. צריך לצאת מההתוועדות הזאת עם שינוי דיסקט. לא להיכנס עם הקונספציה. קונספציה. זה גם מה שמפריד בין נתניהו לשמאל. שהוא רואה רחב. כן, אמרו לא לפגוע בנסחלה, לא להרגיז את אמריקה, לא להרגיז את פוטין. הוא אמר לי, יאללה, תרחיב. הוא מרגיש שהוא שליח של וזה בטוח שזה ההשפעה של הרבי עליו, שהוא עכשיו חודרת בפנים. ככה צריך להיות. חיים. J'ai pas connu l'histoire de Talleyrand, si Talleyrand il devait lui donner un diplôme, une félicitation, etc. Il dit merci monsieur Talleyrand, j'ai jamais eu de chance dans ma vie. Vous avez une chose d'aller donner ça. ישראל השמיד את כל הצבא הסורי. שזה עובר דרך תלמידי חכמים, אבל בעיקר שכולם יכולים לתפוס וכולם יכולים לפתוח חסידות בשווי בכזה כמות, בכזה איכות, זה פחייה. זה היה הסיפור הידוע עם רבי לוי יצחק מברדיצ'ב בזמן החתונה המפורסמת, שהוא שמע חסידות מאדמו"ר האמצעי, קפץ עליו. שכאילו המלאכים לא יקטרגו על האדמו"ר האמצעי. מרוב שהיה, איך אומרים, בגלי סודות, עמוקים, וכביכול לאנשים פשוטים בסוגריים. וזה הרעיון. לכן הוא נכנס לכלא. ובמה הוא נכנס לכלא? הוא התאים את החסידות לכל אחד ואחד. אמרתי לי קודם כל יוני שאם קשה תורת חיים, אז שיתחיל עם דרך חיים של אדמו"ר האמצעי. דרך חיים זה פשוט, איך אומרים, כל שורה זה פותח עולמות, פותח אופקים, פותח כל הסתימות. וזה שווה לפתוח למי שלא יודע מה זה דרך חיים, זה ספר של אדמו"ר האמצעי, שמה שזה השערת תשובה וכל העניינים, השערת תפילה, של אדמו"ר האמצעי, זה דרך חיים. זאת אומרת, מי שרוצה להתחיל להיכנס עמוק בעניינים של תשובה ואיך עושים תשובה, ובאמת למה התשובה לפעמים לא מחזיקה מעמד וחוזרים לאותן שטויות, וזה עוד הפעם אותו סיפור,
אז שם הוא מביא פתרונות, איך אומרים, מלמד אותנו הלכה למעשה, מה שנקרא. פעם קראתי מהרבא שאמר, שסיפר מה ההבדל בין החסידות חב"ד לחסידויות כלליות. כאילו, שמע חסידויות, מה ההבדל? אז הרבא אמר, זה בדיוק ההבדל שיש בין המשנה לגמרא. זאת אומרת, הגמרא באה לפרש את המשנה, באה לפרק את המשנה, כי אי אפשר ללמוד את ההלכה מהמשנה. מי שלומד את ההלכה מהמשנה הוא לא בעניין. אבל כאן, זה העניין של שיטת חסידות חב"ד. להגביר, מה זה גמרא? לפרט, להבין בעומק, בבחירתיות, את הטעם של כל דבר. טעם של הלכה ואיך הלכה צריכה, איך לפסוק הלכה. הלכה למעשה, כאילו בדרך העבודת החסידות. ולכן יש כאן אצל האדמו"ר אמצעי בדרך חיים את האפשרות דווקא לגשת בהרחבה לכל העניינים שבאים בצמצום ובקצרה אצל האדמו"ר הזקן. לדוגמה, יש בספר התניא יש לנו איגרת התשובה, אצל האדמו"ר האמצעי זה נקרא שערי התשובה. זאת אומרת, זה לא איגרת. זאת אומרת, מה שכותב האדמו"ר הזקן בתניא זה בקצרה, מאוד. אז פותחים את האדמו"ר האמצעי, מבינים על מה מדובר. אז כאן אנחנו קולטים על מה מדובר ואיך להפנים ואיך להסביר ואיך להוריד את הדברים והלכה למעשה. מצד החסידות. ולכן, האדמו"ר האמצעי הלך לבית כלא בגלל זה, כי אמרו למעלה, מה, אתה עושה להם את כל העבודה, כאילו מה נשאר? עכשיו זה קל מאוד, קל ביותר לגשת, לחזור בתשובה, וכאילו זה מונע, כביכול זה לוקח קצת מהבחינה החופשית של האדם. אתה קורא את האדמו"ר האמצעי, אתה מתפלא, אתה אומר, זה וואו בכל שורה, זה, איך אומרים, זה מראה כל כך הרבה עומק, בכאלה מילים פשוטים, כי הוא משתמש באמת במילים שכל אחד יכול להבין, אבל בצד שני הוא נמצא עומק, תוך עומק, תוך עומק, תוך עומק. רק ההקדמה של שער התשובה בדרך חיים הוא הקדמה ארוכה שכבר מפרק את המלאכת התשובה. איך מגיעים מתשובה תתאה לתשובה הילאה, זאת אומרת שכל העניין של התשובה זה להגיע לדבקות מתוך שמחה. בעצם, מה גורם האדמו"ר האמצעי? להיות בשמחה. למה? מה זה קשור? שמעתי פתגם מיונתן הלימי היום, הוא שלח איזה פתגם יפה, הוא אמר שהשמחה תלויה בהכרת האלוהות. ככה, אני מתרגם מהצרפתית, הוא כתב אותי בצרפתית. ואמרתי לו, עניתי לו, כאילו אמרתי לו, למה בדרך השלילית? אנשים אוהבים לדבר דרך השלילית, תמיד, איך אומרים, לשבור על הראש של אנשים. לא, דרך חיובי. איך אומרים, מי שבשמחה זה סימן שהוא מכיר את הקדוש ברוך הוא. שיש לו, איך אומרים, הוא לא בתת מודע, הוא במודעות עצמית עמוקה על האלוקות. זאת אומרת, מה האדמו"ר האמצעי מביא לנו? לעבוד את הקדוש ברוך הוא בשמחה. למה? כי הוא מכניס אליך הכרה באלוקות כזה גדולה, שאתה לא יכול, כאילו, אתה לא יכול כבר להיות אחרת, לראות, איך אומרים, להיות בשמחה. השמחה היא תוצאה מזה שאתה מכיר, אתה מבין מה זה אלוקות. אתה מפנים. ובדיוק זה מה שקורה עם האדמו"ר האמצעי. האדמו"ר האמצעי זה היחיד באדמו"רים שהיה להקה. להקת סוסים, להקת זמרים, להקת כלי נגינה. דווקא הערב לא היה כלי נגינה, בקושי. זה מעניין, דווקא הערב היה גיטרה, כאילו, דווקא אצל האדמו"ר האמצעי. לא? C'est quoi la carre? Un orchestre. Un orchestre. Une chorale, וזה העניין, שמרוב שאתה מבין באלוקות, הכל הופך להיות מואר. גם שאתה מתעסק עם הדברים שנראים לא כל כך מעניין, לא כל כך חשוב, אז מזה עושה האדמו"ר האמצעי עבודת השם. להקת סוסים, זאת אומרת להקת סוסים, מי חושב על זה בכלל? ואיזה אדמו"ר היה לו להקת סוסים? מי? מי מחזיק בדברים כאלה, כאילו?
כאילו עכשיו הייתי אומר שהרב הראשי לישראל, יש לו, איך אומרים, 100 סוסים. אין דבר כזה. אבל כאן אז זה היה בסדר, כאילו הבינו מי זה אדמו"ר אמצעי. הוא יכול לקחת את הדברים הכי פרודים, הכי נמוכים, הכי לא מעניין, ולעשות מזה כלי לאלוקות. זה הרחבה. זה הרחבה. הוא מפשיט את הגשמיות, מכניס אלוקות, והכל הופך להיות רשות היחיד של יחידו של עולם. ולכן, זה העניין של חג הגאולה של אדמו"ר אמצעי, שהוא זיכה אותנו, ולכן, כמו שאמר הרב מקודם, צריך לפתוח ספרים, פשוט לפתוח ספרים של אדמו"ר אמצעי, ולהתחיל להפנים ולהתחיל לחיות אלוקות, ואז במילא הבן אדם יהיה בשמחה. ויש איזה שיר, היה איזה שיר בגלגול הקודם, לפני התשובה, שמענו שיר משנות 60, שהיה מאוד נפוץ בצרפת ובכל העולם, היה עוד מוכר, אבל היום הוא כל כך נכון, למרות שזה גוי שכתב את זה, אבל זה באמת, זה מבוסס על עניינים נכונים, כאילו, הוא עשה ביתומו, אבל אפשר לקחת את זה בקדושה. זה גוי שכתב את זה. הוא אמר, לא יודע, אבל... איזה ניגוד? זה לא ניגוד, זה שיר, זה ידוע ש... השיר הוא ככה. זה באנגלית. זה השיר האנגלית. Don't worry. Don't worry, be happy. Don't worry, c'est quoi la suite? Be happy? Don't worry, be happy. Don't worry, be happy. היום הגרסה היהודית, הידועה זה מה? עוד יותר טוב, ועוד יותר טוב, ועוד יותר טוב, ועוד יותר טוב. זה הגרסה שלנו האמיתית היהודית. אבל העניין הוא כאן, שבעצם ברגע שבן אדם תופס את החיסון בפנימיות, אז הוא יודע שמה? Don't worry, אל תדאג, be happy, תהיה שמח, כי אז אתה מרגיש את האלוקות בכל דבר, ועם אדמו"ר אמצעי אפשר לראות את האלוקות בכל דבר, אפשר להרגיש את זה, כשפותחים את התורה של אדמו"ר אמצעי, מרגישים אלוקות. אתמול בערב באמת ישבתי על דרך חיים, שער התשובה, חזרתי היום ואמרתי וואי, היום לא למדתי עוד אדמו"ר אמצעי, בואו נפתח. דווקא על זה, על הנקודה של החזר בתשובה, אמרתי וואי, ולמדתי את זה, אולי, איך אומרים, חזרתי על זה אולי 10 פעמים. אני חוזר אותה פעם על הקדמה, זה שונה לגמרי. שונה לגמרי, פתאום אתה קולט דברים שלא אתה לא קולט, לא שמת לב על זה, ואתה אומר, וואו, זה חידושים, כאילו, איך אומרים, איך מפספסים את זה? אסור לפספס את זה, כי אז הוא פותח לך שערים, פותח לך, מביא לך מפתחות של דלתות, ואז אחר כך אתה יכול להסתדר לבד, בעצם, ואז אתה מרגיש שלא לדאוג, חבר'ה. צריך להיות בשמחה, תמיד בשמחה, כי יש אלוקות בעולם. ולכן, חוסר הכרה באלוקות גורם חוסר שמחה בעבודת השם. וההפך הוא נכון. על ידי שיש הכרה באלוקות, כמה שאתה מבין יותר, ככה שמח יותר. וזה העניין של אדמו"ר אמצעי. אדמו"ר אמצעי היה באמת מאוד שמח להקות שירים, זמרים וכלים. זאת אומרת, אצלו השמחה היה חזק. באמת היה איזה סיפור ככה פעם אחת שיום אחד, זה היה יום חול, שהוא ביקש מהחסידים להוציא את הלהקה של הסוסים וגם הזמרים וגם הקלידים. אבל אמרו, הרב, אין איזה כאילו, אין איזה, זה לא תאריך חגיגי, כמו ל"ג בעומר או כמו שאפשר להשתמש בכלים האלה. הוא אמר, זה יהיה יום חול גמרי, כאילו אין סיבה לכאורה. והאדמו"ר אמצעי אמר, כן, כן, תוציאו ותתחילו לחקוד ותתחילו לעשות, איך קוראים את זה? מקהלה, ולהוציא את כל הכלים וכל הסוסים. בסדר, התחילו, ועל אחד הסוסים היה רוכב לא פחות מהבן של אדמו"ר אמצעי. הבן של אדמו"ר אמצעי הוא היה אחד מהרוכב על סוסים, הוא היה במקהלה הזאת. פתאום באיזשהו שלב הסוס החליק, נופל, עם הרוכב שלו, עם הבן של אדמו"ר ואיך אומרים, בעלה גדולה, כולם, וואי, הבן של אדמו"ר אמצעי נפל, תראה, זה מסוכן, הסוס נפל עליו, לא יודע מה קרה לו ואיפה הוא נמצא, אנשים חששו מאוד מאוד על החיים שלו בכלל. ואז באו לאדמו"ר אמצעי להודיע לו שהבן שלו נפצע קשה. ואדמו"ר אמצעי הסתכל עליו, אמרתי, תמשיכו לשיר, תמשיכו לרקוד ותמשיכו לנגן. אבל הרב, הבן, בסדר, תמשיכו. בינתיים תיקחו לאופן.
הם לא הבינו מה הקטע, כאילו מה קורה כאן? משהו משונה לגמרי. מה יש לו לרבי האדמו"ר? עכשיו הוא בפוקוס על הלהקה, על הריקודים, על השירים, והבן שלו, איך אומרים, בין החיים למוות. עד כדי כך. כן, כן, היה ממש מסוכן. ואז, כי הוא התעלב וכולם פחדו, הרופא הגיע, התחילו לשיר, הרבי ציווה לשיר, אז כולם התחילו לשמוח, ואני בינתיים הרבי אומר, זה סימן שאין כלום. בסופו של דבר, אחרי בדיקה, הרופא מגיע, אומר, כן, חששנו מאוד, כי בהתחלה חשבתי שבאמת הוא הלך לעולמו, אבל בסופו של דבר הוא נשאר רק עם שבר ברגל, וזה הפציעה. כאילו, זה הכל, שבר ברגל, ולא יותר מזה, לא מעבר על זה. ואז הגבאים הגיעו, הרבי ידע, בטח הוא ידע שהכל הסתדר והכל בסדר, וזה לא קרה כלום, לכן הוא ביקש להמשיך לרקוד. ואז האדמו"ר האמצעי אמר לגבאי, מה חשבת? שאני לא ידעתי על מה המצב? נראה לך שהתעלמתי מהמצב? ידעתי שהמצב קר וקר, ראיתי שיש קטרוג גדול על הבן שלי. אמרתי, תראי להוסיף בשמחה. וככה ראיתי שרק האופן הזה יכול להציל אותו מהקטרוג. קרה הקטרוג, ירד הקטרוג, בסופו של דבר נגמר בשבר ברגל. זה משהו אחר שהיה באמת, החששים היו שמה מהכיוון אחר לגמרי, וזה היה נכון, כי באמת קטרוג עליו. אז במה הוא בחר, האדמו"ר האמצעי, בשביל להציל את הבן שלו? לא תפילות, לא לימוד התורה, מעניין, שמחה, לרקוד, להקה. אז רואים כאן החשיבות הגדולה, כמה שצריך להיות בשמחה. ועם התוצאה של החסידות, ובעצם זה מה שאמר הרבי, שאומר הרבי בשיחות, ודווקא בשיחות האחרונות, מה הפתרון היחיד לצאת מהגלות? להיות בשמחה. יותר מכל דבר אחר, להיות בשמחה, לעודד את האנשים, לשמח אותם, לרומם להם את הרוח, איך אומרים, לשיר, פשוט לשיר ולרקוד, ואז ככה נצא מהגלות ברחמים יותר. זה נוסף לשיעורים וללימודים ולכל ההחלטות הטובות ומצוות שלוקחים על עצמם. לחיים שנזכה באמת, בזכות האדמו"ר האמצעי, לשאת לגאולה אמיתית והשלמה. עוד דבר, סליחה, אתם זוכרים שלפני כמה שבועות דיברנו וסיפרנו את הסיפור עם הרבם על החסיד שאמר אורה בזמן הרבי רש"ב, ואמרנו צעקנו אורה בשביל שיפול האויבים, הנה סוריה נפל. בהמשך למה שדיברנו, כל פעם שסיפרנו את הסיפור אורה נופל מישהו. הפעם ראשונה נפל נסראללה, פעם שנייה נפל יימח שמו בעזה, איך קוראים לו? אפילו שכחתי את השם שלו. סינואר. פעם השלישית, איך אומרים? נפל סוריה, פעם הרביעית, האיראנים. בעזרת השם שנזכה על ידי השמחה ועל ידי האדמו"ר האמצעי, ובי"ט כסלו נשמע כבר המפלה של איראן וכל חבריהם. בעזרת השם, כולם ייפלו, כל האויבים נופלים, בעזרת השם. לחיים. והחטופים יהיו כבר הביתה בעזרת השם. תפסיק. תציע לו להיות יותר בשמחה. שחור. לחיים. תעזרובי. אוי, אמן. יש סיפור של האדמו"ר האמצעי כשאבא שלו הסתלק, האדמו"ר האמצעי הסתלק, הוא לא היה לפני אבא שלו, הוא היה רחוק. והוא, כשהוא שמע שאבא הסתלק, הוא נפל, התעלף ורצו הצטרכו להעיר אותו, וכשהוא התעורר הוא זכר שהאבא שלו הסתלק, טק, עוד הפעם, התעלף.
כמה פעמים ככה התעלף, והחסידים התייעצו ביניהם מה לעשות. הוא בסכנה. הוא לא היה יכול לסבול את ההיעדרות הזאת של אבא. אז הביאו לו ארגז שלם שהיה מלא כתבי יד של אבא שלו. כתבי יד שלו עדיין לא הודפסו, ועד שהוא ראה את הארגז הוא אמר וואו, עכשיו אפשר לחיות. אפשר לחיות, ומזה התחיל ללמוד את הכתבי יד. זה לא היה, אני זוכר, הכתבי מהר"ש היו כולם מודפסים בכתב יד, כל הכתבי יד של המהר"ש. אז היו מעט אנשים שהיו לומדים אותם. יש עדיין ספרים כאלה, כל הספרים בכתב יד, כתב יד חב"ד. יש כתב חב"ד, שלא אשכנז ולא ספרד. נכון, אני כותב את זה כשאני עושה צ'קים ודברים כאלה. עין ככה. כן, כמה שלו. כן, כדי לא... זה כתב יד. אז זה היה מאוד קשה ללמוד את זה, אבל אז, בתקופה של האדמו"ר האמצעי, זה היה אוצר למסור דברים כאלה. היום, אחר כך הרבי ביקש להדפיס את הספרים של המהר"ש בכתב מרובע, ועשו כל הספרים, כל הסדרה של המהר"ש בכתב מרובע, והיום, ברוך השם, בגלל ירידת הדורות, עושים כמעט כל הספרים במנוקד, עם נקודות נכון? כמעט נשאר צריך טעמים, הם צריכים לכתוב טעמים. אז היום זה הרבה יותר קל כמובן. ואז מהסיפור הזה לומדים, לאלה ששואלים מה לעשות, שואלים אותי למשל, למה אתה לא הולך לרבי, נכון? אני לא זז מירושלים, שאני יכול, אם אין חתונה, אני לא זז מירושלים. אנשים שואלים אותו, איך אתה יכול? אני הולך את ברסלב, הוא אומר, למה אתה לא הולך לרומן? והחב"ד אומר, לא הולך לסמן צמנטים. אז אני אומר, בשביל מה כל הספרים האלה נכון, שהרביים נתנו לנו, אפילו מנוקד, מה אתה רוצה? אז מזה החיים. אם אתה חי מחוויות חיצוניות, נכון? אז אתה לא חסיד. אתה סתם אוהב הופעות. כמו שהרבי היה צריך לעשות אלוויס פרסלי, נכון? לפני כולם. זה לא חסידות. זה חיצוניות שבחיצוניות. והיום אפילו אין את זה. אין את זה. זה אווירה של זיכרונות שזה היה כשהיה הרבי בינינו. זה לא חסידות. זה לא מחזיק מעמד, זה לא מחזיק במים בכלל. נכון? ולכן האדמו"ר האמצעי נותן לנו דוגמה, מה צריך לעשות. אתה חי מזה, אתה חי מה שאמרו, מה שכתבו, מה שהציעו. בשביל מה הם, נכון? למה הרבי ביקש שהכל יהיה כתוב ספר התוועדויות או מאמרים מכל קודש, כדי שאתה תדע מה לעשות, לחיות עם החסידות. אז בין היתר הרבי אומר בהתוועדות ליוד כסלו, הוא אומר שצריך ללמוד את המאמר הזה שכתב האדמו"ר האמצעי, פדה בשלום נפשי, שמופיע נכון? בשערי תשובה שם. בשער התפילה מביא אחד מאמר של פדה בשלום נפשי.
זה מאוד מעניין, וזה מאוד חשוב, שאתה קורא את זה היום, אם אתה קורא את זה היום, אתה מגלה דבר מעניין. האדמו"ר האמצעי מביא את הדוגמה, שבדרך כלל י' כסלו חל בפרשת וישלח, כמו השנה. אז הוא אומר שפדה בשלום נפשי זה לגלות את הסיפור של המאבק בין יעקב לשרו של עשיו. נכון? היה יאבק עם איש אמו. אז הוא מסביר, האדמו"ר האמצעי, שזה מלמד על כל המלחמות שיש בין האומות, נכון? החלק הרע נגד חלק הטוב, זה הוא מעריך בזה. הוא אומר שזה לפעמים מלחמה בטילים, נכון? טילים זה חיצים, זה מלחמה מרחוק, והוא אומר לפעמים יש מלחמה מקרוב, כמו שאומר דוד המלך, מקרוב לי, מה זה קרב? מקרוב לי, הרב מאיר מזוז אומר שצריך להגיד מקרוב לי, לא מקרב, זה קמץ קטן. מה זה קרב? קרב זה רחוק, זה קרוב. אז הוא אומר מלחמות מרחוק, זה לאו דווקא מועיל, שלפעמים אתה חייב להיות בקרוב. נכון? מאבק קרבי בין שני נלחמים, זה מול זה. והוא מעריך בזה. הוא אומר שזה כואב, שיש הרוגים, כל מה שאנחנו מתרחשים השנה, נכון? מעריך בזה וזה מעניין. וכולם אומרים, כל מה שמתרחש עכשיו זה בדיוק מה שקורה. מלחמת עמלק, מלחמת של כוחות הטוב נגד כוחות הרע, ועל הסמארטפון למיניהם, טלוויזיות ורדיו, עיתונים, ואנשים חיים מזה לפעמים. ואחר כך פתאום בא האדמו"ר האמצעי ואומר, רגע, כל זה יפה, כל זה חשוב, אבל אומר, אבל העיקר זה לא לצייר מלחמות בין האומות, אלא לצייר את המלחמה של כל אחד ואחד. וככה אתה מתרגם את זה עכשיו. הוא אומר שבעצם מלחמה בין יעקב לשרו של עשיו זה מלחמה בין היצר הטוב ובין היצר הרע. זאת אומרת, האדמו"ר האמצעי בגדלותו, בנבואתו, הוא דיבר עלינו. היה סיפור של הרבי לוי יצחק מברדיצ'ב, שהגיע אצל המחותן שלו, האדמו"ר הזקן, והוא אמר, שמעתי שהבן שלך הוא אומר חסידות. אז הוא אמר, אני רוצה לראות אותו. אז האדמו"ר הזקן שם קרא, הוא אמר, דובר, בוא, קומדו. הוא היה בחדר, שמע, הוא היה לו, אומר, תבוא אליי. תגיד חסידות. ככה, על רגל אחת, תגיד חסידות לפני רבי לוי יצחק מברדיצ'ב. ורבי לוי יצחק שמע בהתפעלות. אחר כך הלך
האדמו"ר האמצעי חזר לחדרו, והוא אמר לאדמו"ר הזקן, וואו, הבן שלך זה רמת מרכבת יחזקאל, זה מרכבה של יחזקאל, זו אותה מדרגה. הוא היה צעיר, הוא היה אחרי במזבח. וזה רואים שהעמקות וההרחבה של האדמו"ר האמצעי זה לא, נכון, כמו אומרים דיגרסיון, רעיון מביא לך רעיון אחר, זה ככה, כולנו ככה, רעיון מביא לך רעיון אחר, טק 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 טק, עובר מרעיון לרעיון, ככה זה, בחיים זה ככה. אבל אתה רואה שאצלו זה לא סתם, זה מביא לזה, לא, זה בניין. והרבי לוי יצחק מברדישב אומר שזה בדיוק כמו מרכבה של יחזקאל, פירי פלאים, נכון? אז זה מה שעושה שמה, הוא אומר, כל מה שאמרתי לך זה מלחמות בין אומות לאומות, כל הכבוד. אבל צריך לדעת שהמסר העיקרי של המאבק בין יעקב לשרו של עשיו, זה מאבק בין בעצמך, בין היצר הרע שלך ובין היצר הטוב שלך. המלחמה, זה לא מעניין לנו כל כך מה שמתרחש בסוריה עם הדאעש ולא יודע, מורדים, נכון, שמה זה מקמק, נכון, אתה לא יודע מי, מה מו, זה אפילו המומחים, הם אומרים שהם לא מבינים מי נגד מי נגד מי, זה לא פשוט, זה לא מלחמה פשוטה, ובמיוחד שזה ארצות, השטח הזה נקרא גלעד, כל החבל הזה. קודם כל מבחינה אמיתית, אין שתי מדינות, לבנון וסוריה. שמי עשה את זה, לבנון וסוריה, זה הצרפתים והאנגלים, אחרי מלחמת העולם הראשונה, שחילקו. רצו להתנקם בטורקים שהיו חברים של הגרמנים, היו באותו ברית בין הגרמנים והטורקים ביחד, אז אמרו, ניצחנו אתכם, עכשיו אתם תאכלו אותה. הם חתכו את האימפריה העות'מאנית ובנו באופן מלאכותי לגמרי את לבנון וסוריה וירדן ועיראק, נכון? מלאכותי. הם לקחו סרגל, טק, טק, סרגל, לקחו את זה ככה. בלי להתייחס לשבטים, מי, מה, מו, לא התייחסו. והיום אתה רואה את המיונז שמה, אף אחד לא יודע, נכון, מה לעשות. אז האמצעי אומר, אוקיי, כל הכבוד. כמו שאמר יונתן, וכולם אומרים, זה פילי פלאים. וכמו משה ישראל מפיץ נכון, וואו, וואו, וואו. אז אומרים, כל הכבוד, זה יפה מאוד. זה תהליך היסטורי, תהליך שמביא לגאולה, אין בעיות. אני חותם, אוקיי, זה בסדר. אבל זה לא פה העניין. לא פה העניין. כתוב, הוא כותב בעצמו, האדמו"ר האמצעי במאמר שלמדנו, מאמר של 100 דפים, אל תצא את מואב, הוא מביא כל התסחיטים האפשריים של הגאולה. זה מאמר שצריך ללמוד. הוא לומד, הוא מביא לך כל התסחיטים, אל תצא את מואב, 100 דפים, לא פחות ולא יותר. והוא מביא לך כל הטק טק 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 תסחיטים אפשריים, זכו, לא זכו, כל האפשרויות, נכון? ובעצם אנשים אוהבים סימנים, נכון? זה סימן,
אוקיי, סימן, יפה. מה זה סימן? מה זה סימן? סימן זה שאם אתה רואה סימן, לא הרב סימן שלכם, אתה רואה סימנים, נכון? אבל כתוב בהלכה כך, שהלכה כרבי אליעזר, שאין ישראל נגלים אלא בתשובה. אז מה זה סימנים? סימנים זה כדי להגיד, וואו, חביבי, אתה רואה סימנים? אז תתעורר, תחזור בתשובה. אם הסימנים נמצאים ועוברים ואין ניצול שלך לחזור בתשובה, לעשות מה שאומר האדמו"ר האמצעי, המלחמה האמיתית שלך זה בין היצר הרע שלך ובין היצר הטוב שלך, אז לא עשית כלום. והסימנים יעברו, המשיח לא יבוא. גאולה לא תבוא. מי שלא מסכים, זה לא יסכים. בגלל זה אני לא שמח דווקא מהסימנים, לא אכפת לי מהסימנים, אני מוצף מסימנים, נכון? מהשנה שיש לנו סימנים. נכון? כתוב בגמרא שאין לך קץ לא יותר מגולה מזה שהארץ ישראל, נכון? תיתן פירות. זה כבר יותר מהשנה שיש הסימן הזה. הרש"י אומר, אין סימן יותר מגולה מזה. אז למה הגאולה לא הגיעה? קץ, קיצים יש. זה מה שאומר האדמו"ר האמצעי, שאפילו אם אתה מתייחס למלחמות ואתה אומר וואו, זה סימנים של הגאולה, זה סימנים, אבל אם אתה לא מנצל את הסימנים, לא עשינו כלום. שואל זה בסדר, זה ממשיך. זה ממשיך. וזה המלחמה היחידה, האמיתית והיחידה, זה המלחמה אצל עצמי, בין היצר הטוב שלי ובין היצר הרע שלי. וזה, נכון? וזה אף אחד לא יכול לעשות במקומך. אפילו אם אתה מרוצה ואתה, נכון, בעד ביבי נתניהו, הוא עשה דברים פלאים, כל העולם מתפעל. אני מתפעל, אני מברך אותו, שימשיך להיות שאול המלך, גלגול של שאול המלך, אוקיי, בכבוד, נכון? כל טוב ויפה. אבל איפה מחכים לך? איפה? באיזו פינה מחכים לך? מחכים לך בזה שאתה תתחיל לחזור בתשובה אמיתית. שהיום זה המאבק אמיתי, כשם שיש מאבק כללי בין טוב, כוחות הטוב וכוחות הרע, וזה קיצוני, זה לא פרווה, זה לא בערך. קצת טוב, קצת רע, לא, זה תכלית הטוב ותכלית הרע. אז המלחמה היא ככה, אצלי זה צריך להיות ככה גם כן. או אני ממש משקיע כוחות, נכון? כוחות עד הסוף לדברים הטובים, או אני לא משקיע, רוצה להישאר בצד, וזה יתגלגל, נכון? למה שיתגלגל, לא צריך להעריך. אין פעם. כן? זה יהיה ככה. וכל עוד שהגאולה לא מוחשית עם בית המקדש, אהרון הכהן, כל עוד זה לא התחיל ממש, יש עבודה, יש עבודה. אין מה לחשוב שאין עבודה, יש עבודה. בחינוך ילדים, נכון? בהקפדה על חינוך ילדים, בהקפדה על שלום בית. לדעת שכל דבר רע שאתה עושה, זה יביא לדברים עוד יותר רעים. זה השתלשלות. כל דבר טוב שאתה עושה, משתלשל לדבר עוד יותר טוב. אין חוכמות. בדוק ומנוסה. אז אתה צריך לעזור
נכון? לכל אחד שהוא יתמודד את זה בהצלחה. הבוקר אמרתי לידידנו, נכון? שצריך לדעת שהבעל שם טוב נמצא פה, אצלנו, אלינו. אנחנו לא גרועים, אנחנו טוב מאוד. ואתה צריך לדעת שאתה שליח של הבעל שם טוב, להוסיף ולהוסיף ולהוסיף ולא לזלזל בעבודת השם שלך, הפוך, להתגאות. לא להתגאות בעצמך, להתגאות שהקדוש ברוך הוא זיכה אותך לעבוד את השם. להתפלל במניין, להגיד תהילים, ללמוד תורה, ללמד חבר'ה, כל דבר, להוסיף, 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 להוסיף. ואם אתה לא מוסיף, כמו שאומר הלל הזקן בפרקי אבות, כל מידו לא יסף, יסף. אם אתה לא מוסיף, אתה הולך לסוף. וזו מלחמה אמיתית בין שרו של עשיו ובין יעקב אבינו. אז יהי רצון, כשם שלמדתי את המאמר הזה, אני מציע לכם, כל שנה אני אומר אותו קרוז, נכון? ללמוד את האדמו"ר האמצעי בספרים שלו, נכון? היצר הרע חזק, נכון? חזק. אנשים, לא, אנשים הם... זה קשה מאוד להבנה, זה לא... אז שיבואו לפה, אני מוכן להישאר עם הבן אדם. תורת חיים, דרך חיים. יש נהר, זה נהרות. נהר, יש מקום בנהר לפעמים. אתה יכול לשתות את המים, אתה לא יכול לשתות. אתה לא חייב. זה חוצפה אם אתה אומר שאתה מבין את הכל. בוודאי, בחסידות אי אפשר להבין את הכל. אז אתה מבין. אפילו המילים, לפעמים לא מבין מה שכזה. לא, בתורת חיים זה ככה, הוא מדבר כל כך הרבה עניינים, זה כל כך רחב. אני מומחה, אתה רוצה ללמוד איתי? בשם, מתי? מתי שתרצה, לא אכפת לי. זה לא נכון, אני לא תופס 50%, אולי 90%, אבל אני תופס, מה שאני תופס. נכון, זה ככה, זה... מה שאתה תופס. אז להחליט, לא משנה, יוני, לא משנה. העיקר לא סמארטפון. העיקר לחזור בתשובה בלי סמארטפון. אפשר? העיקר להתחבר עם הספרים. העיקר להתחבר לספרים, לחזור נכון? כמו שאומרים, להחזיר את העטרה ליושנה. לחיים, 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 לחיים. חיים טובים. אתם יכולים לשיר ניגון, זה לא איסור. היי! יש סיפור שאנחנו קשורים לאדמו"ר אמצעי. בעצם היהדות שלנו זה שלשלת ממשה רבנו עד הרבי, זה לא... אתה לא יכול להיות קשור לאדמו"ר אמצעי אם אתה לא קשור לרש"י, לרמב"ם, זה ביחד. זה לא... זה לא חס ושלום כמו בקליפה, שבן אדם קשור לפילוסוף אחד או פוסל את כולם, לא.
אתה קשור לכל היהדות, ובמיוחד בדור שלנו, שמלכות. מלכות זה הספירה שמרכזת את הכל. אז אם אתה קשור לאמצעי, אתה לאט לאט קשור למי שהיה לפניו, מי שהיה אחריו, עד הרבי. ככה זה הולך. אז כשהרבי הפך להיות רבי, נכנס לפני שהוא היה רבי, הוא היה בשנה של המתנה, בתש"י בן י"א, והוא עדיין לא היה רשמית ממלא מקום של הרייץ, ומסר מסרים בכל החצרות של החסידים בעולם ובארץ גם כן, שצריך לקראת י"ט כסלו, לקראת י' וי"ט כסלו, י"ט כסלו במיוחד, לעשות התוועדויות ולהתחיל ללמוד את החסידות, לא להסתפק כמו שהיה אז בתיש, כל החסידויות עושים תיש, אבל לא היה להם לא ספרים, לא לימוד החסידות, והוא שם את הדגש. והמסר הזה הגיע לרבי אהרון מבלז. רבי אהרון מבלז, שהיה בן אדם מאוד חשוב, ובמיוחד בעולם החסידות היה נחשב, מאוד נחשב. והוא פעם הוא קנה תחופות שמה אצל יצחק. בבית מרקחת הזה היה כבר, בתקופתו, מני. הוא קנה שם תחופות. זאת אומרת, זה היה בן אדם שהוא חי בזמננו, אחרי המלחמה. והוא, השמש שלו היה בן אדם גדול, ואמר, רבי, שמעת מה קורה ב-770 שמה? היהודי הזה, הוא עדיין לא רבי, הוא לא אדמו"ר, עדיין יש לו חליפה, הוא לא שטריימל ולא... נכון? הרבי לא היה סרטוט בכלל, סתם, בעל הבית. והוא מעז להגיד לנו, להגיד הרבי כמוך, שצריך להגביר את הלימודים בי"ט כסלו? מי הוא בכלל? אז הרבי אהרון מבלז אמר לו, אתה משחק עם האש. אז הוא אמר, למה אני משחק עם האש? הרבי אהרון מבלז היה מבוגר, בעל מופתי, כולם הכירו אותו. אפילו השמאלנים, אפשר להגיד, נכון, היו מפחדים ממנו ומכבדים אותו. אז אמר לו, אז המזכיר אמר, איך אתה מכיר אותו בכלל? אתה מכיר את הרב מנחם משניארסון הזה? הוא אומר, כן, אני מכיר אותו טוב. איך הרב מכיר? אני הכרתי אותו בברלין. כשעברתי בברלין, אז הרבי היה חי שם כמה שנים, נכון? לפני המלחמה, ועשיתי שם ביקור, והרבה אנשים באו לבקש ברכה ממני, והוא לא היה נוטל יד, הוא היה שם מגבת. שם מגבת, וגם כן לא מסתכל בבן אדם ושם מגבת. שני מחסומים, והאנשים היו עוברים ככה, טק, טק, טק.
והוא אומר, הרב הזה עבר לפניי, נכון? ואני הורדתי את המגבת, נתתי לו את היד, ממש. ואמרתי לו, בחור, ממני לא מסתתרים. אני ראיתי מי הוא. אז הוא אמר, אל תשחק עם האש. עכשיו שהוא עכשיו הגיע להיות האדמו"ר מחב"ד, אל תשחק עם האש. אם הוא אומר מילה, תתייחס בכבוד למילה שלו. הוא אומר, צריך להגביר, נכון? ולעשות בהקפדה את ההתוועדויות של י"ט כסלו, אז תיקח את זה בחשבון ואל תזלזל בהוראות שלו. וזה לומדים, אם צדיק כמו רבי אהרון מבעלז העיד על הרבי לפני שהיה רבי, נכון? הגדלות והראייה, אז מזה אתה לומד מה זה יכול להיות. לחיים, לחיים, לחיים. לחיים ולברכה. ליי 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 Ba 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 ba.